שבת שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו בעוד תוכנית של שאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שזכינו שוב להתארח בלשכתו, ואנחנו מתעסקים בדמותה של שרה אימנו בפרשה הקרובה. באמת אישה מופלאה שלימדה אותנו מה זה אהבת השם, מה זה אהבת בעלה. ונדמה לי שחז"ל אמרו עליה שלא היה בה חטא, כלומר שהמידות שלה לא, במשך השנים לא השתנו, היא נשארה... אולי כמה מגבלות? בת 127 הייתה, אבל חז"ל אומרים, בת קוף כבת כ'. היא הייתה גם ליופי, גם לחטא, לא חטאה, הקפידה על החינוך. ראינו בשבת שעברה את המסירות שלה לחינוכו של יצחק, שזה דבר שרואים עם כל הקושי ועם כל הכאב, אבל היא יודעת שהם מקימים את בית ישראל. אברהם מגייר את האנשים, שרה מגיירת את האנשים, המסירות והדברים הללו. ובאמת להכניס לנעניים שלה, שולח אברהם את אליעזר לחרן כדי למצוא משם את רבקה, ואז מביא יצחק את רבקה האוהל, השרה אימו, ותהי לו לא אישה ויהבה. אז זה באמת המשכיות. זה בעצם השידוך הראשון של עם ישראל, רבקה ויעקב. זה השידוך שכתוב. זה השידוך שכתוב לנו כאן, מביאים את רבקה, ואנחנו למדים מכאן אבל על התכונות החשובות. המידות, התכונות, האישיות, זה הדבר המהותי. אז אנחנו נעבור כבר לשאלה בהקשר הזה, האם המזון שאני אוכל משפיע על האישיות והמידות שלי, ושואל אותנו ישראל מרמת גן, אני צמחוני ושמעתי שזו מידה לא טובה ושאם השם נתן לי את האופציה לאכול בשר אנחנו צריכים לאכול אז האם זו מידה לא טובה להיות צמחוני? התורה אומרת בפרשת נוח שהקדוש ברוך הוא אומר לו אחרי שיוצאים מן התיבה כירק עשב נתתי לכם את כל כמו שנתתי לאדם הראשון רשות לאכול רק את צמחי וגידולי האדמה, לכם אני נותן אפשרות לאכול גם בעלי חיים, גם דגים, וכמובן בהתאם להנחיות, בהתאם לדינים של הכשרות שמופיעים בהמשך התורה, אבל יש לנו כאן הדגשה שאנחנו אכן אוכלים את כל הדברים. יש מעלה גדולה, הקדוש ברוך הוא, כשנותן לנו משהו, אנחנו אומרים לו תודה, אנחנו לא מזלזלים במתנתו. יש חזון הצמחונות העתידי, העולמי, חזון הצמחונות שהרב קוק מדבר עליו, אבל זה לעתיד. כל עוד אנחנו לא נמצאים שם, יש בהחלט עניין שהאדם צריך ליהנות ממה שהכדוש ברוך הוא נתן, ובוודאי גם להתחזק, כי כשאתה אוכל דברים בבעלי החיים שאתה אוכל, יש לך גם יכולות על ידי כך לחזק עצמך, לבנות את עצמך. להיות ראוי הרבה יותר ובריא הרבה יותר לעבודת הבורא. אז נשמור על עצמנו, נקפיד לא להחליש את עצמנו, ונעשה את המאמץ הנכון אכן ליהנות ממה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, גם בעלי חיים. אז הרב דיבר כאן בעצם על זמן הגאולה, שבו... שם יש עניין של חזון הצמחונות, זה כנראה, זה גם דיון בספרים. אבל בעיקרון, היום... בואו נאכל ונתחזק, נשמור על הבריאות, ויש לנו עוד דברים לשפר את העולם חוץ מהדבר הזה. אז מותר לי לשאול את הרב מה זה גאולה בעצם? אנחנו... מתי שבת? <laughs> אני ריאלי. המושג של גאולה זה בסופו של דבר יש את השלבים, יש את עולם הנשמות, יש את השלב שבו אנחנו כאן בעולם הזה לא נהיה מוטרדים. על ידי מפריעים אלו ואחרים, אלא נהיה פנויים לעבודת הבורא. לא נזדקק לדברים של יום-יום, אלא נוכל אנחנו עצמנו להגיע לשלב של עשיית רצונו בלי שום הפרעות. זו גאולה, קודם כל גאולה אמיתית, שאדם מממש את עצמו ומגיע לשלמות. אמן ואמן. אז יעל מנס ציונה שואלת אותנו, מה עושים עם יין מהבדלה שנשאר, במיוחד כעת בשנת השמיטה? טוב, יין שנשאר מהבדלה, אנחנו יודעים שנשים נהגו שלא לשתות מהיין, אבל יין שנשאר מהבדלה ניתן למזוג מהבקבוק אל הכוס, ועל ידי כך זה נקרא שפגמתי את הכוס. כעת מי שרוצה יכול להחזיר מהכוס לבקבוק, ואז בשבוע הבא ישתמש ביין שנמצא בבקבוק, הדבר הזה אפשרי. כאשר המדובר הוא על שנת שמיטה, זה עוד לא רלוונטי אבל להיום, כי ביין המושג של שמיטה יבוא לידי ביטוי רק לקראת הקיץ, כי יין זה פרי, גפן, ובפירות אנחנו קובעים את הדין לפי הכנתה, שלב מסוים בבישול של הפרי, וכל הפירות שחונטות, שחונטים בשנת השמיטה יתחילו להיות משמעותיים לנו בדיני שמיטה רק בקיץ. היום הפירות שאנחנו אוכלים היום חנתו בשנה השישית, ולכן הפירות הללו אנחנו יכולים לאכול בצורה רגילה מבלי שום קשר. אך, כאשר נצטרך לשמור על דיני שמיטה בענבים, בפירות הללו, אז צריך יהיה באמת לשים לב, לא לשפוך, לא לזלזל, אלא אם נשאר באמת, אז אתה לוקח שקית, ואתה שם בתוך השקית, שקית אשפה מיוחדת לפירות, למיץ, לדברים של קדושת שביעית, וכאשר זה כבר יתקלקל ולא יהיה ראוי, אז ניתן יהיה את השקית כולה להעביר לפח האשפה ולהעביר את זה הלאה. אבל ברמת העיקרון, קודם כל משתדלים לסיים, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, משתדלים לסיים את אכילה או שתייה של פירות שביעית, אם נשאר, אז כפי שאמרתי, בפח מיוחד, קדושה שביעית, וכאשר זה כבר לא יהיה ראוי לאכילה, אז מצליחים. מה לגבי קידוש, הרב? ואם מישהו מברך, אה, עושה אה, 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 קידוש על כוס אה, יין, האם אני יכול לקחת מהכוס שלו, להשתמש ביין שנשאר? או... להפך, לשתות, ברכה גדולה. זה יין של קידוש, יין של ברכה. טוב מאוד שאנשים יישתו ממנו. זה בסדר גמור ללכת ושאחרים ייהנו, יישתו. ואין שום בעיה. שבת הארץ לכם לאוכלה. העדיפות היא לאכול וליהנות במקסימום מפירות שביעית. כאשר אם נשאר, אז מתנהגים כפי שהזכרתי. נועם מבאר שבע שואל, אני רוצה לקחת על עצמי לומר קדיש על חבר טוב של המשפחה, שאין מי שיקפיד לומר עליו קדיש, אבל ההורים שלי חיים, בעזרת השם. האם מותר לי? בתוכנית הקודמת דיברנו גם על הנקודה הזאת. היות שההורים שלך חיים לאורך ימים ובבריאות, אתה לא תאמר קדיש, ולאורך ימים אתה לא תאמר כל עוד אתה זוכה ויש לך הורים. אם מדובר על חבר שאתה חושש שאין מי שאומר עבורו קדיש, אז תנסה למצוא מישהו שיכול לומר קדיש, והוא יאמר זאת במקומך, הוא יאמר זאת לכבודו. אבל אני אגיד לך דבר אחד, אתה רוצה לסייע לחברך כל מצווה. כל פעולה שתעשה לעילוי נשמתו ראויה, לא פחות מהקדיש. אז אם אתה תלמד תורה, או תדאג שעוד יהיה שיעור תורה לעילוי נשמתו, אם אתה תוסיף עוד מצוות ודברים לעילוי נשמתו, הם חשובים לא פחות מהקדיש. הרב, לפעמים בבית הכנסת, בואו נותנים לי להעלות שליח ציבור במוסף, נניח בשבת הזו, והייתי צריך לקרוא קדיש, ואז התחלתי לשאול את עצמי, כי אני לא הכרתי את זה כל כך, מתי מותר לקרוא קדיש ואיזה קדיש אסור לקרוא למישהו שהוריו עדיין בחיים? יש קדישים שנאמרים בסדר התפילה. ובעל התפילה אומר את הקדיש, וזה בהחלט, זה דבר שכחלק מהתפילה נאמר. יש קדיש שהוא קדיש יתום. מלכתחילה התקנה הייתה שאדם שקרובו נפטר עובר לפני התיבה, אומר קדיש קדושה וברכו במשך כל השנה. אבל יתומים קטנים, לא יכולים היו. או אם ישנם כמה אבלים. אז אחד ניגש לפני התיבה, מה יעשו אחרים? תקנו עבורם שהם יאמרו קדיש יתום. אז קדיש את דרך התפילה, הוא קדיש שנאמר על ידי בעל התפילה, גם כשיש לו הורים לא רחמים. קדיש יתום רק למי שאין לו הורה. אליאנה מאשקלון שואלת אותנו, אני בת שירות, חברה ספרדיה הכניסה לתנור לחם שום לתנור, לתנור בשרי. למה מותר לאכול את זה עם חלבי? האם לי בתור אשכנזייה מותר? כשאנשים אומרים תנור בשרי, תנור חלבי, אז קודם כל יש הבדל אם השתמשו ב-24 השעות האחרונות במאכל בשרי או במאכל חלבי, זה מאוד משמעותי. אבל בכל מקרה, את יכולה לאכול גם אם מלכתחילה היית צריכה להיזהר ולא להניח לחם. בתנור שהיה בו ב-24 שעות האחרונות מאכל בשרי, אבל את יכולה לאכול בתיאבון. אוכל בשבת, מותר לחמם אוכל בשבת? אוכל נכון? יבש. אוכל יבש. אוכל יבש, שהוא כבר מבושל כל צורכו, מותר יהיה לחמם אותו. אז אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, עם מיטב שאלותיכם בהמשך אחרי הפרסומות. הפסקה קצרה וחזרנו, שאלת הרב הראשי, עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. שלום לכם ותודה שחזרתם אלינו. אנחנו ממשיכים מיד לשאלה הבאה, וזו שאלתה של עינב מעפולה. היא שואלת, האם מותר בשנת שמיטה להשריש יבולים מהציץ קיים? לא, לא. בשנת השמיטה אנחנו לא זורעים, לא נוטעים, וממילא גם לא משרישים. בשנת השמיטה אנחנו שומרים על הקיים, אבל לא מוסיפים. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. אבל בשבתה הארץ. כלומר, מה שכבר קיים, אנחנו אוכלים ונהנים, לא נזרע, לא ניטע, גם בעציצים, גם אם העציץ הוא uh, מנותק מהקרקע. בואו נמתין, נכבד את הארץ, נמתין בשנה הזאת, ונזרע, ניטע ונהנה בשנה הבאה. אנחנו ממשיכים בשאלה מעניינת בנושא חלומות, הרבה אנחנו מתעסקים בזה בתוכנית וזוהי שאלתה של שושנה הררי, היא שואלת אותנו, אני כל לילה חולמת על האנשים שנפטרו מהמשפחה הקרובה ואין לי מנוחה מזה, מה עושים? האם הם רוצים להגיד לי משהו? אני אגיד לך דבר אחד, האדם בדרך כלל בלילה חולם על דברים שהוא חושב עליהם ביום ואת כנראה חושבת עליהם וזה בסדר גמור כשאת חולמת עליהם, אם הם גם מדברים אלייך, אז תרגישי טוב, מכיוון שמוזכר בספרים שכשאדם שחלמת עליו מדבר, אתה רואה אותו בחלום ואתה מדבר איתו, סימן שהוא הגיע למנוחתו, ולהפך, שמחי שהם הגיעו למקומות הללו. אז מה שאת צריכה לראות, זה במשך היום את חושבת עליהם, וזה בסדר, אבל אולי כדאי קצת לפני השינה פחות לחשוב עליהם, ויותר להקפיד על אמירת קריאת שמע. על המיטה לפני השינה, לומר זאת, ואחר כך לשבת ולחשוב על דברים טובים שאת רוצה לעשות, ובעזרת השם שיעבור הלילה בטוב. אם את עדיין לא רגועה, יש לי פתרון שהגמרא מציעה לכל מי שמרגיש לא שלם ולא טוב אחרי חלום. ישנה בבית הכנסת, יש לנו את הזכות כאן בישראל כל יום ליהנות מברכת כהנים. כשעומדים שני כהנים בבית הכנסת ומברכים את הקהל, בשם השם, זה לא הם המברכים, הם שליחים להעביר את ברכת הקדוש ברוך הוא אלינו. ואז הם מברכים אותנו בשם השם, ואז בסיומה של ברכת כהנים תמצאי בסידור שורה שמתחילה במילים אדיר במרום, שוכן בגבורה. אתה שלום ושמך שלום. כשאת תמצאי את השורה הזאת, השורה הזאת תהיה מאוד מאוד תועלתית, תגידי אותה, ובעזרת השם יעברו החלומות לטוב ולברכה. ברכת הכוהנים, כאשר הכוהנים מברכים בבית הכנסת, ואני עם הבן שלי, בנימין הקטן, יש את המנהג לעטוף אותו בטלית ולהחזיק אותו בחיקך. האם זה משהו הלכתי? איפה בא המנהג הזה? המנהג בא קודם כל מהעובדה שאתה רוצה להעביר הלאה את ברכת הכוהנים אל הבן, ואתה רוצה גם לשמור שהוא לא יסתכל על הכוהנים. ולכן כשאתה עוטף אותו, זה הגיע מכאן. אבל אני אגיד לך, זה מסוג המנהגים. שאני לא חיפשתי להם יותר מדי עם מקור בהלכה. המנהג מדבר בעד עצמו. התחושה הזאת שהכדור ברוך הוא דרך הכהנים שולח, שולח אליך ברכה, ואתה מאציל אותה ומעביר אותה לבן שלך, לא צריכים לחפש לזה הסברים. הלב מדבר טוב יותר מהכל. יפה. ראיה מקריאת אונו שואלת, האם מותר לשפוך לכיור את המיץ של הסלט בשנת השמיטה? שוב אנחנו נוגעים בשנת השמיטה, ואני מזכיר. בירקות, כבר רוב הירקות הם אכן ירקות של שמיטה, שצריכים לנהוג בהם קדושה שביעית. אם המדובר הוא בירקות מגידולים שהגיעו מנוחרים, מחוץ לגבולות הארץ, בהם אין שום עניין, לא צריכים לשמור בהם שום דין קדושה, שום פעולה לא צריכים לעשות בהם, אלא רגיל כמו בכל השנים. ואז את יכולה גם לה אבל אם המדובר הוא בירקות של היתר מכירה, בירקות כאן מהארץ, בירקות כאלו יש קדושת שביעית, אוצר בית דין, ואז ברגע שיש בהם קדושת שביעית, אז אכן לא שופכים לכיור, אלא תכיני פח שמיטה, אליו את שופכת, אליו את מעבירה את מה שנשאר מהפירות והירקות של השמיטה, ושם הם יהיו עד שכבר לא יהיו ראויים לאכילה, וכשלא יהיו ראויים לאכילה, את סוגרת את הניילון שבו הם נמצאים ומעבירה לפח האשפה ומשאירה את זה שם, לא צריכה מעבר לזה. אבל שוב אני מדגיש, אם מדובר בפירות שיש בהן קדושת שביעית, ותבררי, אם זה יותר מכירה אוצר בדין, יש קדושת שביעית, ואז תיזהרי כפי שהזכרנו. דובי אמרה, אני שואל שאלה יפה. האם מותר ליהודי שמחלל שבת? האם מותר לו? האם הוא יכול להצטרף למניין, אם הוא משלים למניין? השאלה ששאלת היא שאלה שבדור שלנו נדמה לי שאין לה כל כך מקום. אני לא חושב שמישהו מחלל לשבת, כי הוא מבין את ערכה של השבת ומחליט בכל זאת אני מחלל. בדור שלנו מי שלא שומר שבת הוא לא מבין את משמעותה של השבת, הוא לא יודע את חין ערכה, לא יודע את החשיבות שלה, לא מודע עד כמה. וגם אם הוא קרא ושמע והוא יודע שזה יום שבת, אבל זה לא עם כל המשמעות של אות היא ביני וביניכם לדורותיכם. כלומר, מי שמתנהג כך, הוא לא פוגע בשבת בגלל שהוא רוצה לפגוע בשבת, אלא זה יותר מחוסר ידיעה, חוסר הבנה, חוסר תחושה למיוחדות של שבת. היות שכך, הוא לא נגד. אחד כזה בהחלט מצטרף, ולכן בדור שלנו, אז אדם יצטרף למניין גם כאשר אינו שומר שבת. הייתי מבקש לבדוק אולי שכשהוא מגיע לבית הכנסת, הוא לא עשה זאת על ידי חילול שבת, הוא הלך ברגל, הוא לא נסע ברכב כדי להגיע לבית הכנסת, אבל הנקודה היא, המרכזית היא לזכור עוד פעם, בדור שלנו אנחנו מעריכים את היהודים, כל אחד ואחד, שמחים ומבינים שגם אם הוא עוד לא... יודע מה המושג שבת, אבל טעמו הוא, הוא כי טוב שבת. ואפילו הרב, אני, אני חושב, אפילו זה יכול לקרב אדם. בוודאי. <אז> האווירה ביחד, התפילה ביחד, השהות ביחד, לבית כנסת בשבת משמעות אדירה. יש לנו בבית כנסת, לפעמים, נכנס אדם שיכור בשבת, והוא רוצה, לא יודע, קצת לעשות לחיים או משהו שייתנו לו לאכול יהודי. ותמיד אני נמצא במין מצב כזה מול עצמי, שאני לא יודע מה לעשות במצב הזה. מצד אחד אתה, אתה אומר לעצמך, הוא יהודי, אני רוצה, אני רוצה לתת לו, אני רוצה לשתף אותו, אני רוצה שהוא יהיה מאושר. מצד שני, אתה, אתה חושש, אתה רואה שהבן אדם הוא לא במצב טוב, ואתה פוחד שהוא אולי יעשה נזקים, אולי הוא יחלל את הבית כנסת. מה עושים במצב כזה? יכול להיות שגם בשחרורתו, אולי תלוי באיזו דרגת שחרורתו, יכול להיות שהוא כבר לא מחויב במצוות בכלל, באותה דקה, ולך תדע אם הוא יבין מה הוא יזכור אחר כך. גם זה יכול להיות מאוד משמעותי. הוא לא בא בכלל כדי להתפלל, אז הוא בא כדי לשתות מים, לאכול, הוא בא לסוג של מקבץ נדבות. אז תתייחסו אליו בהכנסת אורחים, בזהירות הראויה, באמת, אבל שלא ייכנס פנימה לפגוע בקדושת בית הכנסת. תראה, אני יכול להגיד לך שדווקא אחד הדברים היפים שאתה רואה בבית כנסת, בקהילות שונות, גם כאלו שלא תמיד ברי דעה, מוצאים מקומם בבית הכנסת. וזה בסדר, שייכנסו. מרגישים את עצמם במקום, בבית של העם היהודי, זה בסדר. תודה רב. אז אם הזכרנו את השינה והחלומות, מה עושים כשלא ישנים? שואל אותנו יקיר מירושלים, אם אני לא ישן כל הלילה, איך אני מתפלל שחרית מבחינת ברכות? אם אדם ידע לילה, יום קודם, שהוא לא ישן כל הלילה, אז הדבר הנכון ביותר, שיתכוון בעת שהוא מברך ברכות השחר. יתכוון שהברכות הן ל-24 השעות הקרובות. כלומר, למחרת בבוקר הוא מחויב בברכות. עכשיו, זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אם ישנת ביום למעלה מחצי שעה, בבוקר אתה יכול לברך את הברכות, ברכות התורה, בוודאי גם יתר הברכות. כל הבעיה אם כך נותרה רק עם שתי ברכות בלבד. עם ברכה של אלוקיי, נשמה שנתת בי טהוריי, ברוך אתה השם המחזיר נשמות לפגרים מתים, והברכה של המעביר שאינם עיניי ותנומה מאפאפיי. את שתי הברכות הללו אתה לא יכול לברך גם אם כיוונת מראש לפני 24 שעות, וגם אם אתה ישנת חצי שעה ביום. את שתי הברכות הללו תחפש מישהו שיברך ויוציא אותך ידי חובה. אתה תקשיב לברכה כולה ותאמן אחרי הברכה. ובכך תצא ידי חובה. אם לא, אתה לא יכול לברך את הברכה הזאת כשתתפלל לתפילת 18. ותברך ברכת מחיה מתים, אז תחשוב שאתה מתכוון גם לצאת ידי חובה של המחזיר נשמות לבגרים מתים. אז יש לי שתי שאלות קטנות שעלו לי בעקבות השאלה הזו. אחד, בזמן התפילה שחרית, נניח בשבת, עד מתי מגיע שלב שמותר לשתות קפה תוך כדי לאכול איזו עוגייה? מאיזה שלב מגיע הרגע שמ... מי? עד ברוך שאמר. עד ברוך שאמר. מברוך שאמר אני גם לא מדבר, אז אני גם לא אוכל. ואני גם לא שותה. מברוך שאמר, מכאן, כבר עד אחרי שמונה עשרה, זה כבר ברצף. אז בעצם זה כבר הייתה השאלה השנייה שלי, מתי מותר לדבר. אז זו אותה תשובה. האמת היא, בבית כנסת תמיד לא. כמה שפחות, בואו נכבד את בית אלוקים. אנחנו ממשיכים בשאלה של ירדן מפתח תקווה, והיא שואלת אותנו, השבת חיי שרה, איך אנחנו יודעים שבאמת זו המערה שאברהם אבינו קנה בחברון? המציאות היא שעם ישראל כמעט שלא עזב את הארץ. עם ישראל לאורך כל הדורות היו פה יהודים, הייתה פה התיישבות יהודית. גם אחרי חורבן בית ראשון, כשהייתה גלות, שגם ברחו בעקבות רצח גדליה בן אחיקם, ברחו עם ברוך בן אריה למצרים, אז לא היו רחוקים כל כך. עם ישראל מעולם לא עזב את הארץ, כך שעל המקומות המקובלים והמוסמכים יש לנו מסורת ארוכה ועתיקה. מעבר לזה, אולי אני אציע לך דבר אחד: שאי לחברון, דברי עם אנשי היישוב היהודי בחברון, תראי שם במקום את ההיסטוריה. תראי שם גם את הפרטים, כיצד זה כל כך מסתדר, והישלחהו מעמק חברון. רואים את הדברים כל כך נכון, כל כך ברור, כל כך אמיתי, אין לי צל של ספק שזה המקום שמוחזק מדורי דורות, והקירות ספוגים בתפילותיהם של עם ישראל, שאנחנו מייחלים שאכן תעננה על ידי בורא עולם לטובה ולברכה. פרשת חיי שרה. כשאני הייתי ילד, אני לא יודע אם זה עדיין רלוונטי, היה משחק כזה חיי שרה, שהיינו זורקים כדור, אומרים שם של מישהו, הוא היה צריך לתפוס את הכדור, וקראו למשחק הזה חיי שרה. ככה זה היה אצלנו, אני לא יודע. אני לא יודע באיזה אזור אתה גדלת בתל אביב. באזור שאני גדלתי בתל אביב קראו למשחק הזה שמות. נכון, זה אותו משחק. בבקשה. זה אותו משחק. אבל הפרשה הזאת היא מילה שמלמדת אותנו, כפי שהזכרתי בתחילת הפרשה. יש לנו בפרשה את הזכות הגדולה ללמוד על חסד שרבקה אימנו במסירות אדירה, עושה את הכל. אבל הייתי מבקש גם לשים לב לחסד נוסף, לאדם שהוא עבד, אדם שיכול היה לעשות את השליחות. הלכתי לחרן, לא מצאתי אישה, חזרתי. אבל אכפת לו. זה עבד מהימן, מסור. זה אחד שרוצה שיהיה לאדונו טוב. אז הוא מתפלל. הוא מתחנן, הוא, הוא מאוד רוצה והוא משתדל להצליח בשליחות ולהביא את רבקה ליצחק. זו מסירות שמלמדת אותנו שכדאי שגם אנחנו נחשוב האם אנחנו יודעים להיות מסורים כמו הדמויות הללו, ואם לא, תמיד טוב אפשר לשפר. הרב, לפרשה קוראים חיי שרה, אבל היא בעצם נפתחת במות שרה. אז למה הפרשה לא קרויה מות שרה? למה חיי שרה? יכולת לשאול את אותה שאלה גם על פרשת ויחי, שגם שם ויחי יעקב בארץ מצרים, ואז אנחנו למדים על פטירתו ועל הלוויה. אבל קודם כל, רש"י מיד במקום אומר, רש"י אומר את זה בפרשת תולדות, שחייהם ותולדותיהם של צדיקים זה הבנים, זה הצאצאים, זו ההמשכיות. שרה חיה על ידי בית יצחק ורבקה שממשיך את הדרך שלה. אז שנזכה להתחבר לדמותה ואני מאחל לרב שבת שלום, שבת שלום לכם הצופים, תודה שהייתם איתנו. שאלות לרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, בכל נושא בענייני יהדות, 0507-323-111. תודה רבה ושבת טובה.